כולנו יודעות כמה לגבות יש חלק משמעותי על תוצאת האיפור. היום אני רוצה להראות לכם שני מוצרים של חברת אנסטסיה בברלי הילס המיוצרים בארצות הברית. המוצר השני הוא הג'ל שנקרא פומייד. אותו צריך ליישם עם מברשת מספר 12 של אנסטסיה. עמידותו של הג'ל ללחות יותר טובה וארוכה מאשר האיפרון. אני לוקחת מעט מהחומר ומניחה על כף היד. ובעצם מסרטטת את הגבות שלי בצורה של שערות. עם המברשת אני בעצם מערבבת את החומר. גם את הג'ל של אנסטסיה בברלי הילס ניתן להשיג באתר ג'יי ישראל. משלוח מהיר.